Golaço TV, Israel. גולסו טבעי, מסיימים עונה ראשונה. אז בואו נסכם את כל מה שהיה לנו. והפעם, לקראת המונדיאל, נעבור על כמה נתונים שלא ייקח. אז בפעם האחרונה לעונה הזאת פתיח. נגמרו הליגות, והנה הן מנצחות. יש כמה הפתעות. ישראל. הפועל באר שבע! ועכשיו, הם משתלמים בית"ר ירושלים והפועל פתח תקווה, עם 6 אליפויות. אנגליה, ארסנל, פאי, ברצלונה, איטליה, אינטר, גרמניה, ביירן מינכן, צרפת, פריס סן ז'רמן, סעודיה. אל נאסר, קונאטה זוכה איתם באליפות הראשונה שלו מאז שעבר אליהם. 2023. וארגנטינה, שם יש לנו הפתעה. בלגרנו, עם אליפות ראשונה אי פעם. הם ניצחו 3-2 בגמר את ריבר פלייט הגדולה. נשארו לנו רק עוד 2 משחקים חשובים. גמר ליגת האלופות, פריז נגד ארסנל, והמשחק השני גמר הגביע בישראל, הפועל באר שבע ומכבי תל אביב. האם באר שבע יזכו בדאבל, או שמכבי תוציא משהו פיצי מהעונה הקשה הזאתי? ובואו נראה מה כולם חושבים. Vinicius Junior, Real Madrid. Rafinha, Barcelona. Golaço TV, Israel. כמו שאתם רואים, זימנו אותנו למונדיאל. מה זה אומר? שאנחנו נשאר ממש פה ונעדכן אתכם על כל מה שיש במונדיאל. אם אתם רוצים להרגיש כאילו אתם באצטדיון של המונדיאל, אתם לא צריכים לבזבז עודפים על מלון, כרטיס וטיסה. פשוט תעקבו אחרי גולסו. ועד אז, כמה דברים שחייבים לדעת מהמונדיאלים הקודמים. המדינה עם הכי הרבה זכיות מונדיאלים היא ברזיל! 5 זכיות. השחקן עם הכי הרבה זכיות הוא פלא, שזכה 3 פעמים. מסי ורונלדו הולכים לשחק את המונדיאל השישי שלהם. הראשון שלהם היה ב-2006. אף שחקן לא השתתף ביותר מונדיאלים מהם. נתון מפתיע על רונלדו, הוא כבש 8 גולים בכל המונדיאלים שלו. אבל הוא כבש את כולם רק בשלב הבתים, ולא בנוקאוט. האם השנה זה ישתנה? תודה שצפיתם בעונת הבכורה של גולסו TV. אנחנו לא הולכים לשום מקום, ניפגש בקרוב. ביי לבינתיים, see you later.